תודה לטל, ואני מתכבד וגאה ושמח להזמין את ניצה שיר על איך להרגיש חופש בתוך שלשלאות הפחד. ניצה, בבקשה. המהות שלי זה חופש. תמיד ידעתי את זה. ולמרות שהמהות שלי זה חופש, נולדתי לתוך כלא, מלא באלימות. וחוויתי כל אלימות אפשרית. אלימות פיזית, מאוד קשה. אלימות מילולית, רגשית, מינית, וגם כלכלית. ותמיד חלמתי על מרחבים, על מה זה חופש, על תנועות רחבות, על מקומות אינסופיים. אבל הרגשתי איך הגוף שלי כל כך מקובץ, הולך וקטן וקפוא, ואני לא מסוגלת לבטא את עצמי. ואני בטוחה שכל אחד פה חווה אלימות, אם זה אלימות ממישהו אחר או אלימות מעצמו. וזה לא משנה באיזה רובד זה. זה יכול להיות הקטנה, זה יכול להיות מילים פוגעניות. ואנחנו כל כך רוצים לחיות את החופש, את מי שאנחנו. וככל שחיפשתי את החופש וככל שדרשתי אותו, האלימות רק הלכה והסלימה. וזה היה מאוד מאתגר למצוא אותו. אבל מצאתי את המפתח, ואני רוצה לתת לכם פה את המפתח לחופש. מצאתי אותו דווקא בתוך האלימות. כי הבנתי ש... לא סתם אני חווה אלימות. משהו בתוכי מבקש לגלות מה קורה לי כשאני חווה אלימות. מי אני שם? ממה אני כל כך בורחת? ההתנגדות לאלימות יצרה עוד ועוד אלימות. ביום אחד, כשאני חווה מתקפה של אלימות מבן הזוג שלי, הפסקתי להילחם או להתנגד, או לברוח מהגוף שלי במיינד. תמיד הייתי בבריחה. החלטתי רגע לחוות את האלימות הזאת עד הסוף. עד הכאב הכי עמוק שבתוכו. ומה שעשיתי, פשוט נכנסתי לתוך הגוף שלי עד כפות הרגליים, והרגשתי את הבושה. הרגשתי את האשמה. הרגשתי את הקורבנות, את הניצול, והסכמתי להיות שם. פשוט הסכמתי. וזה בעצם היה הרגע הראשון שלא נטשתי את עצמי, לא נטשתי את הגוף שלי. הסכמתי לחוות את זה עד הסוף. ומתוך הרגע הזה, שהייתי שם בשביל עצמי, פתאום יכולתי להרגיש בתוך הגוף שלי אהבה. סתם אהבה. והרגשתי שהאהבה הזאת יוצאת לי מתוך הגוף החוצה ומקיפה אותי. ופתאום אני מחייכת. וזה שתוקף אותי, פתאום מרגיש שזה לא עובד. ואני הבנתי שם שאי אפשר לשלוט באהבה, אי אפשר לשלוט בחופש. שכל עוד אני נמצאת בתוכי בחופש, וזה לא משנה מה קורה סביבי, וזה לא משנה מי סוגר אותי או קולה אותי או מאיים עליי או מחליט עליי, אם בפנים אני יכולה לחוות את החופש, כולל כל מה שמרגיש בפנים,
כולל האכזבות, כולל הרגשות הכי קשים שנמצאים בתוכי, אז אף אחד מבחוץ לא יכול לשלוט בי. אף אחד לא יכול לשלוט בי. וזה חופש אמיתי. ומתוך זה שאני מצאתי את החופש בתוכי, יכולתי למצוא את החופש במרחב שלי, ולשנות לחלוטין את כל החיים שלי. כי בעצם מה שעשיתי, אני הטלתי ספק במושג הזה חופש. מה זה חופש בעצם? בשבילי. מה זה, איך אני יכולה להגשים את החופש? ובמסע הזה שהטלתי ספק, יכולתי לשבור את כל הכללים והחוקים של איך אני יכולה לחיות בחופש, בתוך זוגיות, במשפחה. אפילו לחיות בחופש בלי בית. אני היום חיה בטבע, עם שני ילדים שלי. ואני חיה בחופש, גם בתוך הזוגיות שלי. ובתוך מערכות יחסים שיש לי עם חברים שאוהבים ותומכים בי. המהות שלי זה חופש, ואני מרגישה שאני מגשימה את המהות של מי שאני. ואני מזמינה פה כל אחד ואחד לנסות לבדוק איפה הוא נמצא בתוך כלא. אם זה כלא יצירתי, מחשבתי, אם זה כלא של רגשות קשים, אם זה מישהו שמכעיס אותנו, אם אנחנו אלה שפוגעים בעצמנו. ורגע להבין מה קורה לנו בתוך הגוף שם. ולהסכים להרגיש את זה. ורק משם אנחנו נוכל לחוות חופש אמיתי. תודה, אתם חופשיים. תודה רבה לניצה.